והשמש לה כדבש וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. ארץ שנוהב היא לנו אם ואב, ארץ של העם, ארץ לעולם. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. ארץ, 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 ים אל מול החוף, ופרחים וילדים לסוף. וכעת אנו נושאים פנינו אל חגיגות 74 שנים לעצמאותה של מדינת ישראל. של דני פלנדן. מוסר לרות פלנדן, דני מרגיש טוב מאי שם באסיה ומבקש סיגריות. שלזינגר מטבעון, מוסר למשפחת עמית דש מניר, יש סיכויים שמחר הוא יגיע. עופר דגן מרמב"ם, מוסר לשולמית להביא לו שמפו לחפיפה. מיכה, ראה את משה יצחקי, למסור לו שהוא עושה, שהוא אחד מגיבורי ישראל ועושה נפלאות. מאיר צוק, מודיעים שהוא הפיל סוחוי במקלע. יוש מור, נמצא באיכילוב, פצוע קל בכתף. משפחת פסטרנק היא משפחת ירדי ים אמיתית, בה יש שלושה דורות ששירתו בחיל הים. האב עקיבא פסטרנק שרת כקצין בצי הבריטי, ואחר כך היה ממקימי חיל הים, וסגן מפקד בסיס חיפה של חיל הים. חברנו עמוס פסטרנק שרת על הספינות אחי נוגה ואחי יפו. הבנים יריב ונדב, המשיכו בדרכו ושירתו שניהם על ספינות הדבורה, בשמירה על הגבול הימי והמים הטריטוריאליים של ישראל ומול חופי לבנון. אנחנו מזמינים את עמוס, נדב ויריב להניף דגל להמשכיות של אבות ובנים בשירות הצבאי, ביבשה, בים ובאוויר, ולכבוד הספינות שבדרך. לקיבוצנו היו שלוש נציגות בלהקות הצבאיות. דורית ראובני, ביתם של בטו ואסתיקה, הייתה סולנית להקת פיקוד המרכז בתחילת שנות ה-70. בסוף שנות ה-50 השתתפו חברות הקיבוץ דרורה שחורי חבר וזוהר אוריאן בלהקת הנחל בשנותיה הגדולות, יחד עם אריק איינשטיין, יורם גאון, אורי זוהר, אליזה רוזן, גברי בנאי ועוד. אנחנו מזמינים את דרורה חבר להניף דגל לכבוד הלהקות הצבאיות, השיר והזמר בארץ ובקיבוץ, שלא נפסיק לשיר. יהושע דרורי התגייס לסיירת הצנחנים ב-1958, ובמהלך שירותו רב השנים בסדיר ובמילואים צנח כ-70 צניחות. שלומי דרורי בנו התגייס בשנת 1990 לפלוגת פני משקים של הנחל המוצנח. במהלך קורס הצניחה הצטרף אליו אביו יהושע לצניחה משותפת. חוויה מרגשת ומשמעותית לאב ולבנו. נו, אני עובד לפי מה שלימדו אותי, דוחף את המטרים שלו, מנסה שהוא יזוז מעט הצידה, וזה אומנם מתבצע, אלא שבאותו רגע מגיעה התקלה השנייה, והמצנח הרזרבי, הידית שלו, היא נתפסת באחד המיתרים, ותוך כדי דחיפה נפתח המצנח הרזרבי. ואני רק יכול לומר לכם שזאת הייתה חוויה חד פעמית, כולנו התחבקנו, וזה היה יוצא מן הכלל, אבל אני הבנתי את הרמז, וזאת הייתה הצניחה האחרונה שלי. אנחנו מזמינים לבמה את חיילנו בסדיר, לקבל שי לחג מהמועצה שלנו. בנימין ברוקר. יולי בן ארי. ים שלמון. יתם סיוון. שי לוי. שקד אביב. אלה פספילו. נטע מור.
גור הלוי, דניאל פייר, אילי אורלי, רואי שורש. ואת לרמה נזמר והשיר יעפיל לעמון, יהדהד עד מדבר השממה, במזחלת של קרח לצליל פעמון, שירנו עונה בשלווה. מטפס על גלבוע תבור ועצמון, בשירת חיילים מלווה, ולווה את שירת הצפון הרחוק, של ארץ נושבת בקור. תחמם ותדליק את ליבנו לצחוק, ותמיס מצב רוח אפור. אלף שיר לצפון, מגולן עד חרמון, עד כנרת ועד לרמה. נזמר והשיר יעפיל להמון, יהדהד עד מדבר הלמה. ומן האופק הלבן ומן הרווח הקטן שבין הנילוס והפרט, מה שהיה וכבר נגמר, הטוב הרע והמכוער, וכל ארצנו הקטנה בשרה את המנגינה. שעבר ולתקוות יום אחר השבות ועולות למולי, כל השוט שירונה לא פחות ולא יותר, קצת נחמד קצת מזה, זה הכל זהו זה, הוא פשוט שירונה. אחד החיילים שברצון הייתי מחבקת, לו רק היה פתאום ניצב מולי. Yeah.
אתה עושה אם המצרים מתקרבים אל המוצב? מה שעשינו ב-56? נו, ומה עשיתם ב-56? מה שעשינו ב-48, אין יותר טוב מזה. ומה עשיתם ב-48, נו? 70 ומשהו שנה, לך תזכור. בקשר למה? בקשר למצרים, להתקדמות. של מי? של המצרים! אני לא מבין איזה אינטרס יש להם לבוא פה במקום הזה. על המצרים! על המצרים! תחי מדינת ישראל! כל הכבוד לצהל! מה זה? תחזק, נאי, ו... נו, רגע, כמה לסופר? תזרוק מכר, תזרוק! שלוש שניות, תזרוק אותו! וואלה, ב-48 ספרנו יותר. לאן נעלמתם כולכם? אחרת זה לא נורא, זה לא נורא, נחשוב עלייך יקירה. החיילים הולכים הולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים לך פרח, ומול בדרך פותחים בשיר. הבריטים לא נטשו את התקוות, הם ביקשו לחזור לרגע, נחסל פה את הנגע, אך אנחנו רק קראנו בלי טובות. תודה ראשונה לרמטכ"לית של המופע, גליה עמית. תודה לאלופי הפיקוד, סתיו אלפד, רעות שרון, יונתן גרשון ודור מקיבוץ יפעת שביים את המערכונים. תודה לקציני המטה של צוות החג, נועה אורלי, עינת רון, ורד הלוי, רוי סיוון, אלעד כהנים, חגי בלום ויפית רפאלי. תודה לסביבות המאה איש שהשתתפו פה היום במופע הזה, רקדנים, זמרים, שחקנים וקריינים, מכיתה א' ועד גיל 80 פלוס. חג שמח, מחכים לכם עם אורה ברחבה ומנגל. סוחבת נצא במחול, ויחד נשיר עד בלי די. סבו מעגלים, שירו להילולים, מי זו חוגגת בעין שנים, ישראל שלי. הדליקו האור, שירו בכיכרות, הניפו למעלה את כל הדגלים, ישראל שלי. שבנו אלייך לכאן מקצבי בנות בחולי בנות ארץ ישראל, דגל כחול ולבן מגן.
שנים